המראה הברונטי סטייל ג'ניפר לופז. איך היא עושה את זה? בואו נלמד. מרחי מייקאפ על כל הפנים על ידי ספוגית לחה. מרחי גם מייקאפ באזור האפפיים. השתמשי בקונסילר בחלק הפנימי העליון של העין ותשתשי בעזרת ספוגית. עשית אותה פעולה בחלק התחתון הפנימי של העין. הקונסילר נותן נקודות אור ופותח את מבנה העין. בדרי את הפנים בעזרת פודרה שקופה נטולת טלק, נותנת מראה מט ואחיד לפנים. בדרי גם באזור האפפיים. תשתמשי בברונזר בעצמות הלחיים. עשית אותה פעולה לצוואר. הוסיפי ברונזר במצח הגבוה. וכי צלילי שחורה על גלגל העין לאורך קו הריסים. השתמשי במברשת אלכסונית 19A. השתמשי בצבע חום במברשת הצללות בשק העין. הוסיפי צללית שחורה בחלק התחתון של העין. תשתשי קלות עם האצבע בקצה העין. הוסיפי עיפרון שחור למראה מלוכסן יותר. ומרחי כמויות נדיבות של מסקרה. מרחי גלוס קיסמי מספר 08, המתאים במיוחד למראה ברונטי.